שלום, אני אלון ניב מהונדה ניב תל אביב, והיום אנחנו נדבר על מערכת הזרקת דלק. אנחנו יכולים לראות לפנינו מערכת הזרקת דלק של אופנוע מאוד מאוד קטן, עם נפח מאוד מאוד קטן, הונדה גולדווין 1800, 6 צילינדר. אנחנו יכולים לראות את צרפת היניקה של האופנוע, אנחנו יכולים לראות את צינורות ההזנה של המערכת. יש לך צינור אחד שנכנס פנימה, מזרים דלק לתוך המערכת, צינור שני מוציא את העודפים אחרי הווסת לתוך חזרה למכל דלק. אנחנו יכולים לראות פה את המצערות של האופנוע. אנחנו, או אתם, בתור נהגי אופנועים, רק מסובבים את הידית והמחשב אחראי על כל התפקוד של המערכת הזו. המערכת הזאת היא מאוד יעילה בדרך כלל, ומי שמכיר אותה היא הרבה יותר קלה מאשר קרבורטורים של פעם. אני ממליץ לאנשים שנוסעים ויש להם באופנוע או בקטנוע מערכת הזרקת דלק, אני ממליץ כל 20,000 קילומטר או 18,000 קילומטר להוסיף תוסף טוב, ואכן ינקה לכם את המערכת וימנע מכם בעיות. זה הכל לבינתיים.